נסעתי יום אחד בנתיבות, בעיר נתיבות, שהייתי גר בנתיבות, וראיתי את הרכב הזה של הלמד. אתם מכירים את הרכב של הלמד? איך שאתה רואה אותו, על מה אתה חושב דבר ראשון? מאיפה אני עוקף, אחי? שמאל, ימינה, מהמעבר חצייה, מהמדרכה, רק לעקוב אתה רוצה. אתה רואה אותו, אתה רואה חושך, אה? זה בלבול. אני רואה את הרכב הזה, דבר ראשון, עכשיו איך אני עוקף אותו. ואז פתאום אני רואה על הרכב כתוב משהו, מה זה יפה. המורה לנהיגה כתב על הרכב, סבלנות, גם אתה היית פעם תלמיד. חזק או לא? ככה זה כל דבר בך. הילד שלך, אתה גם היית ילד, אתה צועק על המלחים, שם לו ככה שתייה עד הסוף, ילד בן 3, טק, הוא נשפח לו, למה נשפח? תגיד לי, הוא אשם או אתה אשם? אתה ששמת לו עד הסוף, אתה אשם. מתקשרים אליך מבית ספר, הילד עושה ככה בלגן, זהו, מרביץ, הוא רב, הוא צועק, הוא מקלל. אתה עקוב מביא אותו לבית, אבל גם אתה התקשרו בגללך שעשית בלגן פעם להורים שלך. כמו שרצית שיבינו אותך אז שהיית ילד, הילד שלך רוצה שיבינו אותו גם. אתם יודעים שילדים, הרב הולבה אמר, זה מוסר מאוד גדול להורים. הרב הולבה אמר, ילדים, ילדים זה כמו קפיץ. קפיץ. אתה דוחק אותו, דוחק אותו, דוחק אותו, דוחק. ככל שאתה דוחק אותו יותר, ברגע שאתה משחרר, מה קורה? הוא עף יותר רחוק. ככה זה ילד. דוחק, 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 לוחץ, לוחץ, לוחץ. ברגע שאתה שחררת אותו, הוא יעוף יותר רחוק, והוא יחפש את מה שאתה לחצת אותו לא לעשות, הכי הרבה לעשות.